עד שאדם שמח, עד זה הוא יכול להחיות אדם אחר. רוב בני האדם מלאים ייסורים ודאגות וצרות משונות, מי אפשר להם לספר מה שבליבם. כשבא אדם עם פנים שוחקות, יכול להחיות אותם ממש. הוא דבר גדול מאוד, כי כשזוכה שמח איזה אדם, והים קיים נפש מישראל ממש. לא מדבר איתו, לא כלום. רק אדם שמח, כבר אדם חיה בן אדם אחר. ממש. לקרב אנשים בטח פשיטה. אתה רוצה לקרב אנשים, רק תחייך. אתה מחייך ועוזר אנשים תשובה. ודאי שלום בית, פשיטה. אדם שיבוא עם חיוך הביתה, כל הזמן עם חיוך וחיוך, או איזה שלום בית הוא ימשיך בבית שלו. תאמינו לי, אפילו אדם לובש בגדים הכי יפים בעולם. אבל אם הוא מחייך, אפילו לבש לא סמרטוטי, החיוך זה הלבוש הכי יפה, והבגד הכי יפה בעולם זה החיוך.